מחלקת אומנות. זו המחלקה שמאפשרת את הקמת הגלריה הכי גדולה במדינת ישראל. גלריה אורבנית שמוקמת במדבר והופכת להיות הרפתקה בשביל אלפי אנשים. מידברן זה סביבה אלטרנטיבית בשבילי, שבוחנת את המציאות כמו שאנחנו מכירים אותה על ידי פרדיגמה אחרת. זה עולם שבו אין גבולות למה שאפשר לעשות, ומתוך המקום הזה צומחת המון יצירתיות, מה שנקרא אומנות, וכל אחד יכול לבוא ולעשות את האומנות שלו פה. אז היום בעצם בנינו את הבית שלנו, של האומנות בעצם, שנקרא ארטרי. קיר שחוצה בעצם את המתחם שלנו. היום יום שבת, ויש בשטח את האפיג'י ואת הטמפל, וממש ממש עוד רגע מלא קבוצות אומנות ואמנים הולכים להגיע לכאן, ואנחנו ממש מתרגשים לראות את כל המחשבות האלה שאנחנו מקבלים כתפסים ודפים הופכים להיות משהו מציאותי, ואנחנו מחכים לכם. תבואו עם אנרגיות ובואו נבנה את הפלאיה הכי מדהימה ever. לגמרי. See you guys.